לכם וערב טוב, מהדורה מוקדמת ליום שני, אנחנו כאן עם כל ענייני היום עד השעה 7. בהמשך נעסוק במחלוקת סביב פתיחת מערכת החינוך, בחזרה של ארצות הברית אל מועצת זכויות האדם של האום אחרי שטראמפ פרש ממנה, וגם נעסוק בהרחבה במשפט נתניהו. ילוו את המשדר בהמשך, הפרשנים זיו מאור ואיציק אלרוב, אבל קודם אנחנו פותחים עם החדשות. עדכוני הבריאות, 4,560 בני אדם הובחנו בקורונה ביממה החולפת. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שלום, ערב טוב. ערב טוב, איטל, שלום. כן, אז הדיון על מערכת החינוך אתמול הסתיים בלי החלטות. כן, היום גם סדרת התייעצויות שעושים ראש הממשלה, ראש הממשלה החליפי ושר הבריאות, מעלים החלטה והיא להמשיך בהתייעצויות. כן, להמשיך בהתייעצויות, מה שאומר שהשבוע לא יחזרו למערכת החינוך. במילים אחרות, גם בתי ספר לא יחזרו, כרגע עוד לא ברור לאן אני הולך במערכת החינוך, אבל פשוט יש פה קצת אבסורד, את יודעת, אנחנו מדברים על התייעצויות שכבר נעשות כבר כמה ימים, כבר מספר ישיבות ממשלה קולניות ורועשות למדי, והיום, כל היום היו בהתייעצויות, וגם ההחלטה מהיום הזה יוצאת להמשיך בהתייעצויות. כמובן שזה מותיר מאות אלפי הורים בחוסר ודאות לגבי מתי הילדים יחזרו לבתי הספר. כן, כשבינתיים כן החליטו לפתוח את המסחר ביום חמישי. כן, מסתמן שכבר יתחילו לפתוח, זה בעידוד של כחול לבן, כאשר רציונל אולי יהיה ברור, בעצם גם אנחנו רואים האטה מסוימת במבצע החיסונים, פחות היענות, בעצם כאשר אנחנו פותחים את המסחר ומוכיחים לאוכלוסייה, למתחסנים, מה מרוויחים אותם בעלי תו ירוק, יש בזה כדי לעודד את המבצע החיסונים, עד היום העידוד היחיד למעשה היה אולי הפטור מבידוד, אבל אין ספק שברגע שהבני האדם, ברגע שאנחנו נדע שהחיסון יאפשר לנו להגיע למשחק כדורגל, לתרבות, לקניונים, לשופינג ולקניות, דברים שכל כך חסרים לנו, אולי זה יעודד ויעלה את שיעורי ההתחסנות. כן, כשאתה מדבר על החיסונים, ואני כל הזמן קוראת עוד ועוד מאמרים שמפורסמים בטוויטר ובכל מיני מקומות אחרים שאומרים איך זה שישראל אלופת העולם בחיסונים, אבל התחלואה כל כך גבוהה, ונראה לי שגם מערכת הבריאות שואלת את עצמה את אותן שאלות. כן, באמת שאין תשובות, לא כל כך ברור. נכון שהסגר לא היה סגר, היו יותר משני מיליון מוחרגים, ועדיין התנועות שלנו לא ירדו בצורה מאוד מאוד טוטלית, אבל עדיין בוודאי שמפגשים בינינו לבין אחרים התקטנו משמעותית, כך שלא ברור עדיין מה כן. קרה שלא הצלחנו להוריד את התחלואה, ואפשר לומר שהסגר במידה ניכרת. כן, אז יאיר, אני רוצה לקטוע אותך, כי ראש הממשלה בנימין נתניהו עולה עכשיו לדבר ולמסור הצהרה לציבור, אז בואו נעבור לשם. $1 billion this year, and it's going up and up and up, and Israelis are going to Greece in record numbers. We've just discussed a green passport arrangement where Israelis, when we lift the restraints on flights, would be able to go to Greece and without any limitations, no self-isolation, nothing. And I think this is good news for all of us. Our cooperation is good for our countries, it's good for the entire region. We have a common past. We're very proud of our past and eager to seize the future together. We're two democracies at the edge of the Mediterranean. We have Athens and Jerusalem, as I never tire of saying, are the ones who laid the foundations for our modern Western civilization. And we share common aspirations for stability, prosperity and security, and our cooperation allows us to seize opportunities and energy. We discuss the כן, נדבר נתניהו למעשה במסיבת עיתונים משותפת, לא, ולשר החוץ היווני מדבר על אותו דרכון ירוק שיהיה לשתי המדינות, שיאפשר מעבר בין שתי המדינות, וכמובן מדבר על ההיסטוריה, על העבר, על הרצון לנוע יחדיו לעבר העתיד. Yesterday, I wanted to meet Professor Arbor from Ichilov, and I wanted to meet him because of this miracle drug that has not yet been tested. It's been tested on 30 people and found effective. If you're infected by corona and you're seriously ill and you have a lung problem, you take this, you inhale this with a saline solution, and you come out feeling good. We don't know yet. It's going into trials. I asked Professor Arbor to come to my office today. He did. And 2 hours later,
my friend Prime Minister Mitsotakis comes to my office, and more or less the first question he asked me was, can you tell me about this miracle drug? We called Professor Arbour, and Prime Minister Mitsotakis volunteered that Greece, their leading hospital, would partake in the clinical trials, and I hope that we can approve this, because I think this is an example of our cooperation. הוא כרגע נמצא בשלבי ניסוי, וגם ביוון ינסו להכניס את המכשיר הזה לבתי החולים היוונים. Our cooperation both on the international level, I think the fact that you're here during the corona epidemic, the fact that we're talking again and again and again, העובדה שאתם כאן במהלך המגפה ושאנחנו מדברים שוב ושוב אומרת הרבה על היחסים שלנו, ותודה שהגעתם לכאן. To be back in Israel. Remember, our last meeting was also during the first wave of the corona crisis. Lots has changed since. Some things have remained the same, but I would also like to take the opportunity to congratulate you on the speed with which you have vaccinated, or you are vaccinating your population, which will allow us, once a significant percentage of the population is vaccinated and once you lift your own travel restrictions, to be able to offer Israeli tourists the opportunity to spend their holidays in Greece without any additional restrictions. I'm very happy that our ministers of tourism will sign a cooperation agreement we've been working on for a long time in the field of tourism. I've been a big proponent of the idea of vaccination certificates within the European Union. We need to facilitate travelers once they provide easy proof of vaccination, and this is what we intend to do with Israel, as it is the country which is further down the path in terms of vaccinating the majority of its population. So I'm very glad that our ministries are working in that direction, and I do hope to be able to welcome Israeli tourists as soon as possible to Greece. You've touched upon the other aspects of our strategic relationship, which is becoming stronger, I would say, by the month, by the day. This is a partnership we've both invested a lot in, as you said, to ancient civilizations, to democracies in the Eastern Mediterranean. We have a common interest in the broader stability of the region, and I think a common perspective in terms of what needs to happen to make sure that the Eastern Mediterranean remains peaceful and safe for all countries of the region. You know that our strategic partnership in the defense sector is also deepening. We are happy to have Israeli company take over and offer flight training services to Greece for כן, כאמור, כך בהצהרה מיוחדת של ראש הממשלה נתניהו וגם של שר החוץ היווני. יאיר קראוס, אנחנו רוצים לחזור אליך לשאר העדכונים בענייני הבריאות. אתה רצית גם להתייחס למה שנאמר שם באשר לפיתוח הישראלי. כן, אגב, יש שני נקודות אולי משמעותיות מהמסיבת עיתונאים הזאת. אחת היא באמת הדיסוננס בין האהדה והתגובות בעולם במבצע החיסונים הישראלי, כאשר בכל העולם אולי מיליארדים של בני אדם באנושות מסתכלים על ישראל ואולי גם מקנים בנו על הזכות שלנו להתחסן בשעות שמדינות אחרות בעולם, גם באירופה, רק אנשי צוות רפואי מתחסנים, הזקנים אפילו לא מצליחים לחסן אותם, גם בגלל המורכבות בחיסונים וגם בגלל המחסור בחיסונים. זה מצד אחד דיסוננס, את יודעת, אנחנו עוסקים כאן בחיסונים, זה צערת העשירים, האם מתחסן או לא. מנגד, אולי בשורה אחרת שיוצאת מהמפגש הזה עם נשיא היווני, זה הבשורה שנוכל בקרוב מאוד אחרי החיסונים להגיע לסוף שבוע ביוון. אני חושב שכולנו צמאים מאוד לקצת גלובליזציה, לצאת מישראל לחופשה קצרה, אז זו כבר בשורה שיוצאת מהחיסונים, למרות שעוד לא ברור מתי ההסכם הדדי הזה
יצא לפועל. אגב, בעניין החיסונים, כן. אני רוצה לשאול אותך לדברים מעניינים מאוד. נהל היום בישראל שיח מאוד משמעותי בין קבוצת מתנגדי החיסונים, בהתחלה הם התכחשו למגפה, עכשיו הם מתנגדים לחיסונים, ודברים של פנחס טולנגי, בן 44 מתל אביב, שמאושפז בבית החולים איכילוב, בן אדם בריא לחלוטין, בלי מחלות רקע, שלא הספיק להתחסן לקורונה, חלה, והוא מאושפז היום במצב מאוד מאוד לא פשוט בבית החולים איכילוב. הוא מבקש להעביר מסר מאוד מאוד חשוב ומעניין לאותם אנשים שעדיין מסרבים או מתלבטים האם להתחסן. אני אשמח מאוד אם נוכל להשמיע אותו עכשיו. בן 44, מבקש עם כל מי שעדיין לא התחסן, שילך להתחסן ושישמור על עצמו ועל הסרבים אותו. כן, וכמה זה חשוב. יש לי גם בשורות טובות. כן, מה הבשורות הטובות? אולי נסיים בנימה אופטימית? אז בואי נסיים בנימה אופטימית. אנחנו זוכרים אולי בתחילת מבצע החיסונים, וגם בחודשים שקדמו לו, דיברנו לא מעט על כך שהחיסון אולי יגן עלינו מפני מחלה, אבל לא בהכרח שהוא יגן עלינו מפני הדבקה. זאת אומרת שגם מחוסנים יכולים להדביק אחרים. חששנו מכך מאוד, ושני מחקרים מאוד מעניינים, גם של הטכניון וגם של מעבדת MyHeritage, מעלים על סמך נמצאים של נתוני ההתחסנות, שהחיסון מוריד ברמה ניכרת מאוד את העומס הוויראלי בקרב אנשים שנדבקו כבר ביום ה-12. אנשים אחרי המנה הראשונה שעלולים ונדבקו בקורונה מדבקים בצורה ניכרת פחות, כך שגם אם אנחנו לא מפחדים על עצמנו, אולי יש צעירים שאומרים לא אכפת לנו לחלות, מה אכפת לנו מצד אחד, ממילא אנחנו לא נחטוף את זה בצורה קשה, החיסון הזה מגן גם מפני הדבקה של ההורים, של הסבים, של בני המשפחה ואחרים, כך שלו בהחלט בשורות מעודדות ללכת ולהתחסן. כן, זאת באמת שאלה שכל הזמן ריחפה, האם גם מדבקים עם החיסון. בשורה משמחת, יאיר קראוס, תודה רבה. תודה. תודה טוב. ראש הממשלה בנימין נתניהו התייצב הבוקר לדיון מהותי במשפטו וכן של שאר הנאשמים בתיקי האלפים נוני מוזס ושאול אלוביץ'. פרקליטו של נתניהו, עורך הדין בועז בן צור, ביקש מהפרקליטות להעביר את האישורים המלאים של היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט לפתיחת החקירה נגד נתניהו. עורך הדין יוסי פוקס, פרשננו המשפטי, ערב טוב. אז השופטת פלדמן אומרת היום בדיון, אנחנו לא רואים אישורים לחקירת נתניהו בתיקי 4,000. בהחלט כך, אכן אנחנו עסקנו בזה רבות, בהיעדר אישורי יועץ משפטי לממשלה, אגב בכל התיקים. היום לאחר הדיון בתשובת הנאשמים לאישומים נגדם, מתקיים דיון ספציפי לבקשת סניגורי נתניהו בסוגיה הזאת של היעדר אישורי יועץ. אני ראיתי שהתגלתה איזה מחלוקת בין השופט ברעם לשופטת פלדמן פרידמן. הוא נטה יותר להסתפק באותו מזכר שכתב היועץ למפרע על אותם אישורים שהוא נתן בעל פה. היא פחות התעתה איפה אותם אישורים, איך זה יכול להיות, זה חוק יסוד. ולפני שעה קלה בעצם ההרכב מפרסם החלטה דיונית, יש לומר, אבל שבעצם אומרת שעד אשר תינתן ההחלטה בבקשה הזאת לביטול האישומים בהיעדר אישורי יועץ, לא ייקבע מועד לדיון בהוכחות, זה בעצם לא נקבל תשובה לשאלה מתי הליך ההוכחות יחל. עד אשר לא תתקבל ההחלטה הזאת, זה רק מלמד שההחלטה הזאת חשובה מאוד, ואי אפשר לחקור עדים כשעל השולחן מונחת בקשה לבטל אישומים בהיעדר אישורי יועץ. מעניין, מעניין מאוד, ואנחנו כאמור נדון בעניין הזה בהרחבה בהמשך. עורך הדין יוסי פוקס, תודה רבה. תודה. האבטלה ממשיכה לעלות בסגר השלישי, ובתוך כך בנק ישראל מפרסם נתונים משמעותיים על מעורבותו במשק ובמשבר. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, אתה עם הפרטים. כן, ליטל, ערב טוב. שירות התעסוקה מדווח על 178,000 דורשי עבודה חדשים מתחילת הסגר, 118,000 מהידוק הסגר. מה שמדאיג את שירות התעסוקה זה שמספר המובטלים, אחוז המובטלים מבין דורשי עבודה הולך ועולה. היום אנחנו מדברים על 23% מסך דורשי עבודה חדשים בסגר השלישי שהם מובטלים, 77% הם בחל"ת, אבל אחוז המובטלים הולך ועולה. מה שמעודד את שירות התעסוקה זה שיש יותר
ויותר אנשים שמוצאים עבודה, פחות אנשים שדורשים עבודה. היחס הזה מראה על התחלה של התאוששות המשק, אפילו תוך כדי מגבלות הסגר עוד לפני ההקלות של יום ראשון. בתוך כך, בנק ישראל מודיע על המשך הזרמת כספים למשק. 50 מיליארד שקלים הוזרמו דרך רכישות אג"ח בחודש ינואר, המשך למה שהיה שנה שעברה. 22 מיליארד שקלים ניתנו לבנקים לטובת הלוואות לעסקים. בנק ישראל עוזר לממשלה, מזרים כספים כדי להושש את המשק. ארז, תודה רבה. דרמה התחוללה היום במלון דן בירושלים, לאחר שהשחקן והמנחה מיכאל אלוני, שחזר מחול, נשלח לבידוד במלון, אבל סירב לעשות כן, ובין הצדדים התפתח ויכוח. כך פרסם ערן סוויסה בישראל היום. על פי גורמים, אלוני לא הסכים לעלות לבידוד בחדרו, ואילו אחראי על הבידוד, סירב לכך שהוא יישאר בלובי. עכשיו בואו נשוב שוב למסיבת העיתונאים של ראש הממשלה בנימין נתניהו וראש ממשלת יוון, הנה. לכן אנחנו נפתח בזהירות בימים הקרובים את החינוך באזורים הירוקים והצהובים. אנחנו נפתח את היתר בהדרגה על ידי הנהגת רמזור משולב. רמזור משולב גם של תחלואה וגם של שיעור החיסונים, דבר חדש. זה יאפשר לנו לפתוח בדרכונים, כן, באמצעות דרכון ירוק, גם את הכלכלה, את המסחר, את התרבות, את יתרת החינוך, אבל בזהירות. והדבר הזה יאפשר לנו, כפי שאתם רואים, גם לנסוע לחוץ לארץ בצורה מבוקרת, עם יתרונות שיש למדינת ישראל. רק מדינת ישראל יכולה לעשות את מה שאנחנו אומרים. רק היא יכולה לעשות דרכון ירוק שמבסס שיינתן לרוב אוכלוסיית ישראל. ואני מזכיר לכם שאנחנו גם באפריל צפויים לקבל, לפי השיחות שלי עם מנכ״ל פייזר ומנכ״ל מודרנה, גם את התוצאות של חיסוני ילדים. כלומר, נוכל לחסן את יתרת האוכלוסייה. בקיצור, אנחנו יכולים לצאת מזה לפני כל מדינות העולם, אבל לצאת מזה בזהירות. ולגבי אנשי העסקים שאנחנו אומרים להם, תחכו קצת, נביא לכם כסף. אני קורא לבני גנץ כרגע להצטרף אלינו, לתת להם את הסיוע הכלכלי. זה מה שאנחנו רוצים. פשוט להתעלות מעל הפוליטיקה. כן, בבקשה. Greek public broadcaster, ERT. Good evening. I have a common question. So, Prime Minister Mitsotakis and Prime Minister Netanyahu, I would like to ask you about the expectations for both countries regarding the utilization of the possibilities offered by the digital vaccination certificate in view of the beginning of the tourist season. Thank you very much. כן, כך במסיבת העיתונאים הולכים לאיזשהו מתווה של רמזור משולב, דרכונים ירוקים, פתיחה דרגתית של אזורי אתרי התרבות. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה היו כאן צמד הפרשנים שלנו שלוו אותנו בדיון על ענייני היום, משפט נתניהו, פתיחת מערכת החינוך ולוויות הענק. הפסקה קצרה, כבר חוזרים. חזרנו, יש עוד המון עניינים על סדר היום, ומצטרפים אליי שני הפרשנים שלוו אותנו בחלק הארי של התוכנית, יועץ התקשורת איציק אלרוב ועורך הדין זיו מאור, מנכ"ל האגודה לזכות הציבור לדעת. שלום, ערב טוב, מה שלומכם? ערב טוב. איך אתם מרגישים? טעונים, היה יום סוער בבית המשפט, החלטות דרמטיות לא היו, אבל היום הזה בלי ספק היה ציון דרך בדברי ימי ההפיכה השיפוטית, שגורלה עדיין לא הוכרע, יום דרמטי בלי ספק. כן, אז יש הרבה עניינים לפנינו, בואו נתחיל. כן, אז כאמור, משפט נתניהו נפתח היום, השלב הבא הוא הקראת האשמות, והפער הוא בדרך כלל פער של כמה חודשים, אז אולי נתחיל איתך, זיו, אם בית המשפט יחליט לקבוע את מועד האשמות לפני הבחירות, זה יהיה, מה? מסיבות פוליטיות? אז נחדד את זה כמובן, הקראת האישום הייתה בנובמבר, היום הייתה השבה לאישום, הסדר הדין הפלילי הוא מסודר לפי שלבים שונים, והשלב הזה היה בעיקר טקסי היום, לנתניהו ניתנה הזדמנות היום להגיד, כן, אני אשם בכל מה שאתם מאשימים אותי, ו-
ואם הוא היה אומר את זה, ישר עוברים לשלב העונש. אבל לא, הוא אמר, אני לא אשם. אז נותנים לתביעה, לפרקליטות, הזדמנות להוכיח בשלב הראיות. זה השלב הבא. ברגיל, השלב הזה צריך היה להתקיים בתוך שבועיים, שלושה, אבל המשפט הזה הוא לא רגיל, והוא ייפתח בשאלה משפטית ייחודית למצב שבו מאשימים ראש ממשלה, והיא האם ובאיזו מידה היועץ המשפטי לממשלה קיים את החובה שעומדת לו בחוק היסוד לאשר את החקירה. אם ימצא שבסופו של דבר האופן שבו אושרה החקירה לא עומד בדרישות החוק, יכול להיות שהאישומים כולם יבוטלו. כן, כשאומרת היום באמת השופטת פלדמן, אולי אני אשאל אותך, איציק, אנחנו לא רואים את האישורים הנדרשים לחקירת נתניהו. אני חושב שבסופו של דבר הסיטואציה הזאת היא באמת סוג של מכה בכנף של הפרקליטות וההתנהלות סביב החקירות של ראש הממשלה, אבל בשורה התחתונה, מי שחושב שהאיסדרים הקטנים הללו יגרמו להתפרקות התיק כולו, אז כנראה שיתגלה להתאכזב לגלות שהמשפט בסופו של דבר כן יתנהל, וגם כרגע מה שהשופטים כרגע מתנהלים בו ובעצם שואלים את הפרקליטות את אותם שאלות קשות, זה חלק מאותו, לא רוצה לקרוא לזה אליבי, אבל חלק מאותו טיעון שאנחנו באמת דנים במה שמעלים גם פרקליטי הנאשם, אבל בסופו של דבר הסיטואציה הזאת, את שאלת שאלה מאוד מאוד נכונה בתחילת הדרך, איך אנחנו מרגישים ביום כזה, וזה באמת לא קשור לשמאל ולימין, ברגע שמגיע ראש ממשלת ישראל, פעם אחר פעם, אל ספסל הנאשמים, זאת סיטואציה שהיא לא נעימה ולא נוחה, זו סיטואציה שהיא לא נעימה, הדעות הפוליטיות שלנו. היא מעידה על ההפקרות ועל שחרון הכוח של הפקידים והפרקליטים, שחושבים שבמקום ללכת לקלפי כמו כל אזרח, הם ידיחו ראש ממשלה בדרך הזאת. אתה קורא לדבר הזה הסדרים קטנים, אבל בואו נשים את הדברים במקום שלהם. הסיבה שבגללה היועץ המשפטי נדרש לאשר חקירה נגד ראש הממשלה היא בדיוק כדי להגן על הדמוקרטיה שלנו מפני מצבים שבהם פקידים שיקורי כוח מנסים להתערב בהליך הדמוקרטי ולהדיח ראש ממשלה בדרכים לא דמוקרטיות. אחת הבעיות זה אביחי מנדלבליט, שמסתכלים עליו, אתה לא רואה בן אדם שיש לו אינטרס, הוא לא בא מבית פוליטי שמאלני. פעם אחרונה שבדקתי מחזיקים אותו בצוואר. פעם אחרונה שבדקתי מי שמינה אותו היה לבנימין נתניהו, והוא הכיר אותו היטב, וגם אדם שבא מבית רוויזיוניסטי, אני לא חושב שיש פה איזשהו חשש שיש אינטרס כלשהו לאביחי מנדלבליט להפיל את ראש הממשלה. אני חייבת אבל לשאול אותך, איציק, כי אנחנו מתחילת החקירות רואים את אי הסדרים, רואים את הדרך שבה חוקרים עדים, רואים את ההחלטה של אליאת בן-ארי לנסוע, אתה יודע, לנסוע לאפריקה באמצע חקירה, טלאי על טלאי, רואים פגמים, אתה לא יכול להגיד אי סדרים קטנים. רעשי רקע, בסופו של דבר אולמרט גם ניסה, כן, אולמרט גם ניסה לעשות את אותו דבר ועשה את המתקפות שלו על המערכת. הוא חשב שזה יעזור לו, ובסופו של דבר אולמרט, אני מזכיר, גם הודה בדברים האלה, כי בסופו של דבר היה צריך להשתחרר מבית הכלא, וכשהוא רצה לקבל את החנינה הוא גם הודה. אז אני היום כשראיתי את הכותרת של ראש הממשלה כופר באישומים, אמרתי אנחנו עוד נראה בנקודת זמן מסוימת את ראש הממשלה אומר אני מודה באישומים כדי לקבל את החנינה. אולמרט כאשר התקבלה החלטה להאשים אותו עזב את הזירה הציבורית כי הוא ידע שהוא אשם. זה בדיוק ההבדל. האישומים נגד אולמרט, ושוב, הם היו אישומים מופקרים, ואני כבר ב-2007, כאשר פרקליט המדינה משה לדור החליט על האישום, אמרתי בצורה הכי ברורה, פרקליט מדינה לא יכול להדיח ראש ממשלה מכהן, שיחכה בסבלנות עד שהוא יסיים את הפעולה שלו, וזה בלי שום קשר. אין כזה דבר עם השיטה הדמוקרטית במדינת ישראל, אתה לא יכול מצד אחד לומר, אבל אתה לא יכול מצד אחד לומר, אין הגבלת קדנציות, זאת אומרת, בן אדם יכול לנצח להיות ראש ממשלה כל שיבחרו בו, ומצד שני הוא יכול בתוך התפקיד שלו לעשות עבירות ולא להיות מועמד לדין עליהם. אגב, אומר נכון גדעון סער, אומר נכון גם נפתלי בנט, אני בעד החוק הצרפתי, הוא בתמורה לכך שיהיה הגבלת קדנציות. אתה לא יכול לבוא ולומר, בן אדם הזה ייבחר, יעשה עבירות ולעולם לא יוכל להיות מועמד לדין. בגלל שהשאלה אם יש עבירות או אין עבירות. אי אפשר לאחוז את המקל משני קצוות. אפשר, אפשר, אפשר. אבל כן צריך להזכיר גם את העיתויים. בוא נזכיר את העיתוי שבו הוגשו כתבי האישום ממש רגע לפני הבחירות. כלומר, כן, יש פה ריח. אנחנו כבר שנתיים בבחירות, ובסופו של דבר אנחנו במערכת בחירות אחת אחרי השנייה. נתניהו רוצה להכריז עם דונלד טראמפ על, על הסכמי שלום, מוציאים את, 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 את כתבי האישום. כל הזמן יש עיתויים מאוד מאוד מחשידים, שגם על זה צריך לדבר. לא, זו נקודה מאוד חשובה ליטל, בגלל שבסופו של דבר אנחנו נמצאים אמנם בשנתיים של מערכת בחירות, אז מה אתם רוצים, שקפיאו את כל המערכת המשפטית בתקופה הזו? שבה הצד השמאלי של המפה הפוליטית חף לחלוטין מאידיאולוגיה, הדלק היחיד שעדיין מחזיק איכשהו בדבק את הגוש השמאלי, זה ההזנה הבלתי פוסקת של שקרים ועלילות נגד ראש הממשלה, כאילו מדובר בעבריין מושחת. בסופו של דבר, מנדלבליט, אם הוא, וצבא הפקידים שעומדים מאחוריו, אם באמת היו
משוכנעים שראש הממשלה מושחת. מה שמצופה מפקידים לעשות במצב כזה במדינה דמוקרטית, זה לפרסם את האישומים ולתת לציבור לבחור. כל הנושא המשפטי דווקא מאוד מאוד טוב לנתניהו בבייס שלו. אני חושב שהוא היום חטף מכה בזה ששלב ההוכחות לא מתחיל לפני הבחירות, כי בסופו של דבר הדבר הזה מאגד את הבייס סביבו. אבל ברגע שכרגע אנחנו מזיזים את המשפט וחוזרים להתעסק בהתנהלות של משבר הקורונה, זה נקודה הרבה פחות נוחה לנתניהו. אבל אמרת בדיוק את המילה מאגד את הבייס, כי מי שמצביע לנתניהו מרגיש שרודפים אותו, שרודפים אותם, שרוצים להחליף את השלטון, כי למעשה הזיזו להם את הגבינה. אני לא חושב שאחד מהבוחרים של נתניהו לקח שוחד או שהוא מואשם בהפרת אמונים. בוודאי שכולנו מואשמים. זו האשמה קולקטיבית, אתם בוחרים בעבריין. זה סתם להעליב את הבוחרים, זה אפילו לא מכובד כלפי. אלא האשמה, זו האשמה כלפי כל המצביעים. ועוד לא דיברנו על כל הפסיקות התקדימיות, אבל זה כבר, שוב, אין לנו את כל השעה, חייבים להתקדם לעניין הבא, אז בואו נעבור לעניין הבא. הדבר הראשון שאני שמתי לנגד עיניי וציינתי אותו, זה את החשיבות של שמירת בריאותם של התלמידים. וזה הדבר הכי חשוב. בשבילה, בשביל ההורים, בשביל כל המערכת הזאת. עלול להיות שזה יעכב גם את פתיחת הלימודים. אני מצטער ומתנצל על זה. אני מבין את מצבכם ואומר לכם, יותר חשוב במצב הזה שלא יהיו לנו חולים ושנתגבר על המחלה הקשה והארורה הזאת. כן, אז אחרי סגר שלישי ההורים חשבו שהם יוכלו לשלוח את הילדים לגנים ולבתי הספר. תחילה דובר על יום ראשון, אחר כך יום שלישי. נכון להיום אין מועד ודאי, ואני רוצה לשאול אתכם, זיו איציק, האם בכלל נכון לפתוח כל כך מהר את מערכת החינוך? אנחנו רואים את נתוני התחלואה. בואו נתחיל מהבשורה האמיתית שממש הייתה לפני דקות ספורות במסיבת העיתונאים של ראש הממשלה, שמודיע על כך שעד לחודש אפריל, בתוך חודשיים, בסך הכל חברת פייזר תמסור למדינת ישראל את תוצאות השפעת החיסון על קבוצות הגיל הצעירות יותר. נזכיר שהעיכוב ביציאה המוחלטת מהסגר וחזרה לשגרה נבעה מכך שאי אפשר לחסן 2.5 מיליון ילדים. אומר נתניהו, באפריל כבר נדע אם אפשר לחסן, וברגע שאפשר יהיה לחסן את מיליוני התלמידים בבתי הספר, אנחנו הבסנו את הקורונה. הדבר הזה יהיה סופי ומוחלט, כמובן, בחירוף לכך שלא יהיו עוד וריאנטים שיביסו גם את החיסון. אני לא יודע אם יש לך ילדים במערכת החינוך או שאתה נמצא במדינת ישראל בשנים האחרונות להגיד, אנחנו הבסנו את הקורונה סביב המשבר, משבר הבריאות הגדול ביותר בתולדות מדינת ישראל, בדרך המנוהלת ואיך שהוא מתנהל. אגב, מי שראה את הגרף, מדינת ישראל לא היה אפילו יום לימודים אחד. יום לימודים אחד במהלך כל שנת הקורונה, נקרא לזה ככה, בניגוד מוחלט לכל מה שקרה בכל המדינות המפותחות. אנחנו שנה שלמה לא מצליחים להחזיר את כל מערכת החינוך בניגוד למה שקורה. אבל זה לא נכון, בטח שיהיו לימודים. לא היה יום לימודים אחד מערכתי לכל התלמידים. אחד לא היה לך. אני אגיד לך יותר מזה. הדרישה של רם שפע מכחול לבן לפתוח את מערכת החינוך גרמה לעלייה אסטרונומית בתחלואה. הבנו שהילדים מדבקים הרבה יותר. אני זוכר את ראש הממשלה. אני זוכר את ראש הממשלה בא ואומר, אני נתניהו, כשאני רוצה משהו, אני משיג אותו. אז לא מעניין אותי בני גנץ, לא מעניין אותי רם שפע, ולא מעניין אותי אף אחד אחר. מעניין אותי היכולת ניהול של ראש הממשלה, וכאן אנחנו מקבלים כישלון חרוץ. בסופו של דבר אנחנו מסתכלים על איך המדינה התנהלה סביב משבר הקורונה, אז נתניהו יחצן מעולה, הוא מייחצן לנו את החיסונים, הוא מייחצן לנו את כל הדברים הטובים, את דובאי והכל, אבל בסופו של דבר, כשאנחנו פתחנו את השער, השער של נתב"ג, וכשאנחנו לא מצליחים להתנהל סביב משבר הקורונה, אנחנו מגיעים לכישלון מוחלט. אגב, כאן פתחנו את השידור בכך שמספר המובטלים הולך ועולה. אתה לא מאמין למה שאתה בעצמך אומר. אין שאלה בכלל על כך שההישג הפסיכי של החיסונים... הישג מטורף, איך שהמדינה מתנהלת סביב משבר הקורונה, מדהים. מי שפתח את נתב"ג זה השותף הפוליטי של... עוד פעם, לא. נתניהו אומר כשאני רוצה משהו, אני משיג אותו. זאת השורה התחתונה. נתניהו רק מביא את החיסונים. אתם מדברים ביחד ולא שומעים אתכם, אז בואו ננסה לעשות סדר וניתן לזיו. בסופו של דבר אנחנו חיים בדמוקרטיה, ונתניהו יכול להשיג הרבה מאוד, אבל הוא כפוף למערכת הפוליטית שממנה את הממשלה שבה הוא מכהן. אני חושב שזה אפילו לא מכבד את נתניהו שאתה מזלזל ביכולות שלו. וכאשר יושב ראש ועדת החינוך רם שפע מקבל החלטה שבסמכותו, איך קשור רם שפע למשבר הבריאותי הגדול בתולדות המדינה? אנחנו רואים פה כישלון מוחלט. אז רם שפע והמפלגה הפתטית שבמסגרתה הוא רם, אתה מבין שאנשים כרגע לא יודעים אפילו מי זה רם שפע? איציק, זו בדיוק הנקודה, מי זה רם שפע? אבל איציק, זה בדיוק העניין, כשיש שתי מפלגות שלא מסדרות זו עם זו בתוך הממשלה, הרבה יותר קל לצעוק לתקשורת ולהגיד, תפתחו את מערכת החינוך, תצאו מהסגר,
תפתחו את מכוני הכושר. בסופו של יום הדבר הזה הביא לעלייה בתחלואה. אבל צריך לשאול שאלה באמת, אבל שוב, צריך לשאול שאלה. גם עכשיו לא הבנתי מה הלחץ שכחול לבן לצאת מהסגר כשאנחנו... אגב, אני מסכים איתך, סביב כל התחלואה, אבל כשאנחנו רואים כרגע ישיבת ממשלה שכל כולה מתנהלת על מנת שהיא תגיע לתקשורת ושלשמע שם את ראש הממשלה בא ואומר, גוואלד, אנחנו הולכים להגיע לעשרות אלפי מתים, אבל בסופו של דבר כשאתה מסתכל על זה, ומי אמר תצאו לחגוג? מי פתח את נתב"ג? מי אמר אני רוצה כרגע לפתוח את העולם? זה מה שנשאר לך. רגע, מי פתח את נתב"ג? רם שפע גם פתח את נתב"ג, שהוא קשור בכלל למערכת החינוך, אבל אי אפשר להגיע למצב שבו אנחנו מגיעים לסיטואציה של משבר ניהולי מהחמורים בתולדות המדינה, ונתניהו לא קשור לזה. הוא מתנער מכל זה. נו, ברצינות, זה אפילו לא מכבד את האיש. אני מת מפחד רק מעצם המחשבה לדעת אם מי שהיה אוחז במושכות בטיפול שלנו במשבר הקורונה היה כל אחד מהטוענים לכל אדם מנהל היה עושה את העבודה הרבה יותר טובה מאשר איך שאנחנו נמצאים במשבר הזה. אתה לא מאמין לעצמך, אלרוב, בחייך. אתה לא מאמין לעצמך. חד משמעית. אתה אומר יעשו עבודה טובה, אבל בני גנץ כרגע על ארבעה מנדטים, אבל בסדר, בוא נתקדם לעניין הבא. כן, אז שבוע לאחר שתי הלוויות הענק בירושלים, עוד הלוויה גדולה, הפעם בבני ברק, הרב החסידי חיים מאיר וזנר נפטר מקורונה, אלפים ניוו אותו אתמול למנוחות בניגוד גמור להנחיות. איציק, החרדים לא מפחדים על החיים של עצמם ושל בני המשפחות שלהם? אני חושב, ובצדק, שהסיטואציה שבה אנשים רואים מצד אחד הפגנות שמותרות על פי חוק, והלוויות שהן לא מותרות, יש כאן איזושהי בעיה, אבל הסיטואציה שצריכים לדאוג למערכת את אכיפת החוק, כי אי אפשר לעצור את ההלוויות האלה. אבל מה כן אפשר? לדאוג לריחוק חברתי. למה אי אפשר לעצור את ההלוויות? כי אי אפשר לעצור את החוק. אתה לא יכול כרגע ללכת מול 200 או 300 אלף איש, ומה תעשה? תהרוג אותם, תרביץ להם, אבל אתה כן יכול לשמור על הבריאות שלהם. תחשבי איזה יחסי ציבור המשטרה הייתה יכולה לעשות לעצמה אם היא הייתה דואגת לחלק לאנשים מסכות ולהסביר להם את ההנחיות, תשמרו על ריחוק חברתי. הרי אנחנו יודעים, כל מי שבודק את כל הנושא של הקורונה, אני לא אפידמיולוג, אבל את רואה את כולם מדברים על הסיכון הנמוך בהידבקות במרחב הפתוח. אבל מה כן חשוב לעשות שם? זה לשמור על ריחוק חברתי, זה לשים מסכות, זה לדאוג לבריאות האמיתית של הציבור, וללכת עם מעלות, וללכת עם דוחות, וללכת עם שוטרים, זה רק יוצר משבר אמוני בין כל מה שקשור לחברה החרדית לבין מה שקשור למדינה. הקליינטים של המשטרה הם עבריינים. ברגע שאנשים שהם לא עבריינים, במספר מספיק, מחליטים לקום ולעבור על החוק, המשטרה באופן טבעי חסרת אונים, והפתרונות צריכים לעבור למקומות אחרים. הנה, הסכמנו אוקיי, על משהו. כן, אנחנו מסכימים על הנקודה הזאת. Okay. הפתרון הוא לא ברמה של המשטרה. השאלה הקשה באמת שמטרידה אותי כאדם דתי, כאדם מאמין, כאדם שומר מצוות, עבדתי ברבנות הראשית, יש לי כבוד לרבנים, היא איך קרה כדבר הזה שערך פיקוח הנפש נסוג בדעת תורה של אותם רבנים. יש לי חברים שנכחו בהפגנות אלה שמסבירים לי שבסופו של דבר הם מצייתים להנחיית רבותיהם. אני קטונתי, אני לא איש הלכה, לא מתיימר לומר לפוסקי הדור מה לעשות, אבל לפי תפיסתי שלי, את דלת אמות ההלכה שלי, הדבר הזה הוא מחדל חמור ביותר, ואני מפחד על חיי בנסיבות עליו. גב זיב, אני אגיד לך שאני חושב שהדבר הזה הוא לא רק מגיע לסיטואציה של המשבר הזה בין החברה החרדית למדינה, אלא הפרטים, הפרט, האנשים הפרטיים בסופו של דבר הולכים לאכול הרבה חצץ כתוצאה מההתנהלות והכישלון של ההנהגה סביב המשבר הזה. אנחנו כבר נשמעים היום על נשים שיורקים עליהם, נשים שלא מתקבלות לעבודה, וזה רק הולך ומחשב. אי אפשר שלא לצטט את הגמרא שמדברת על 24,000 תלמידי רבי עקיבא שמתו במגפה משום שלא נהגו כבוד זה בזה. זה המסר, זה הציטוט שמחלחל לי כשאני רואה את ההמונים שצופים על ההפגנות הללו, על הלוויות הללו. חשוב מאוד, בוא נעבור לעניין הבא. אני רק מתכוון אחרי הבחירות, אם תהיה לי יכולת, אני אדרוש את פסקת ההתגברות, בגלל שזה הגיע לממדים שהם בלתי אפשריים. איתנו, אם יהדות התורה לא יעשו קואליציה, לא תהיה פסקת התגברות. כן, אז בהמשך למשפט נתניהו שהתקיים הבוקר, אומר היום יושב ראש יהדות התורה, חבר הכנסת משה גפני, יהדות התורה לא תהיה שותפה בשום קואליציה שלא תעביר את פסקת ההתגברות. הפעם אנחנו נעשה לזה סוף, ושידעו זאת כולם, כך הוא אמר, תהיה פה הפרדה ברורה בין הרשות המחוקקת והרשות השופטת, תהיה פה פסקת התגברות על בגץ, פסקת התגברות על בגץ. זיו, אני רוצה לשאול אותך, למה חיכו עד עכשיו? חמור מאוד, חמור מאוד הדרישה הזו של גפני. פסקת ההתגברות היא דבר רע למי שמאמין בדמוקרטיה ולמי שמאמין בהפרדת רשויות.
הדרך להתמודד עם האימפריאליזם המפלצתי הזה של בית המשפט העליון היא שנבחרי ציבור לא יצייתו לפסיקות לא חוקיות של בגץ. לא צריך לחוקק שום דבר כדי לפתור את הבעיה הזאת. לא הבנתי, זה לא מה שהימין רצה? לא, אז שוב, זה מין מטבע לשון כזאת שבתוך המחלוקת בין האקדמאים, בין שוחרי הדמוקרטיה לבין תומכי בית המשפט, שנבחרי ציבור לא יצייתו לחוק. לא, אני קורא לקיום חוק החסינות שמאפשר בסופו של דבר לנבחרי ציבור שלא לצאת אבל כשאתה מסביר לאנשים מצד אחד אתה קורא לנבחרי ציבור לא לשמוע להנחיות החוק ואז אתה קורא לאנשים כן לשמוע להנחיות החוק איך זה חי בכפיפה אחת אז אני אסביר, אבל לפני זה אני אגיד פסקת ההתגברות זה מטבע לשון שחוק שהשמאל יחדיר לשיח שלנו זו שגיאה ואני קורא לגפני לרדת מהעץ הזה לגבי השאלה שלך אל רוב יש חוק החסינות בסעיף אחד נקבע שפעולות משפטיות של בתי משפט לא חלות על חברי כנסת זאת המציאות, זה החוק במדינת ישראל ואני קורא לאותם שרים שהם חברי כנסת לקיים את החוק ולא לקיים פסקי דין שאינם חוקיים. זאת הדרך להעמיד גם את בית המשפט וגם את הפקידות במקומה. לא צריך לקרוא לנבחרי ציבור לא לציית לחוק, זה קריאה לאנרכיה, כי מה שהם יעשו, יעשו אחרים, ובסופו של דבר, כשאתה רואה נבחר ציבור משתלח במשטרה, בסופו של דבר זה מגיע לאדם פרטי שמשתלח במשטרה, והמפגש הזה יכול להיגמר בכלל לא טוב, ועדיף שאנחנו נתנהג באחריות סביב חוקי המדינה. מצפצפים על החוק, אז גם שופטים בבית משפט השלום מצפצפים על החוק. כל מי שלא מציית לחוק צריך לעמוד לדין. זה בכלל לא קשור לנבחר הציבור או שופטים. אז אני קורא קודם כל להעמיד לדין את השופט העבריין מני מזוז, שרמס את החוק כאשר מנע הריסה של בית מחבל, שהייתה פרורגטיבה של משרד הביטחון, ועוד כהנה פסיקות לא חוקיות. אנחנו מדברים על אותו מני מזוז שהטיח בניגוד לחוק, בשר לביטחון פנים, רק בשבוע שעבר, מתיימר ללמד אותו את מקומו. בוא נתחיל מללמד את השופטים כיצד מצייתים לחוק. כל עוד הם לא לומדים את מקומם, כל עוד הם לא לומדים אני דורש מנבחרי הציבור שלנו לעשות את מה שמצווה מהם, לקיים את החוק ולא לקיים פסקי דין. במערכת הבחירות הזו אני קורא לכל הצופים שלנו לא לבחור במני מזוז, אבל גם אל תבחרו במי שמבטיח לשנות ולא עשה את זה 10 שנים, כי הוא גם לא עשה את זה בעתיד. יאללה, אם דיברנו על אי צדק, בואו נעבור לעניין הבא. For too long, the Human Rights Council has been a protector of human rights abusers and a cesspool of political bias. Regrettably, it is now clear that our call for reform was not heeded. Human rights abusers continue to serve on and be elected to the council. The world's most inhumane regimes continue to escape scrutiny. And the council continues politicizing and scapegoating of countries with positive human rights records in an attempt to distract from the abusers in their ranks. כמה שאנחנו נתגעגע לממשל טראמפ, שנתיים אחרי הפרישה של ממשל טראמפ, מזכיר המדינה של ממשל טראמפ מהאום, מזכיר המדינה האמריקני, אנטוני בלינקין הודיע היום כי ארצות הברית תצטרף מחדש למועצת זכויות האדם של האום. בשלב הראשון ארצות הברית תחזור לארגון רק כחברה משקיפה, ורק בהמשך היא תהפוך להיות חברה מלאה במועצה. אז אני רוצה לשאול אתכם חברים, אנחנו זוכרים טראמפ פרש ממועצת זכויות האדם של האום בגללנו, בגלל ישראל, הראה חברות אמיתית, אמר אתם גוף מוטה, אני לא רוצה להיות חלק מהדבר הזה. 80 שנה חלפו מאז השואה וכאילו שום דבר לא השתנה. אפשר עדיין לזהות היום את הכוחות הפוליטיים שפועלים בזירה הבינלאומית והם אנטישמים ביסוד שלהם. אנחנו מדברים כמובן בראש ובראשונה על הרשות הפלסטינית, ולרשות הפלסטינית יש כל מיני גרורות, בראשן בית הדין הפלילי בהאג ומועצת זכויות האדם. עכשיו, הבעיה שלנו היא שבשיח הבינלאומי מדינת ישראל נמנעת מלהפנות אצבע מאשימה ולהגיד זו אנטישמיות. כל עוד זה המצב, הממשל הדמוקרטי החדש בארצות הברית, שנתמך במידה רבה על ידי כוחות פוליטיים יהודיים משמעותיים, מרשה לעצמו לחבור לגוף אנטישמי, וזה חמור מאוד. תרשני להוסיף, יש כאן צביעות כפולה אם אתה שואל אותי, כי לא רק הסוגיות הפלסטיניות, העניין, הסכסוך הישראלי-פלסטיני הוא בעייתי, אלא זו מועצה שמגנה באופן שיטתי על מדינות אחרות שמפירות זכויות אדם, חברות בוועדה עצמה, מדינות שמפירות זכויות אדם. אז לבוא אלינו בטענות, זו צביעות אחת גדולה. א', אני מסכים על זה, אבל בסופו של דבר ההתנהלות כאן היא דינמיקה מאוד מאוד עדינה סביב ממשל חדש. אנחנו לא בכדי לא רואים את ראש הממשלה לא יוצא ותוקף את הממשל, את הממשל החדש. יש פה הוא לא יכול לתקוף את הממשל החדש, רק עכשיו הכריזו על ממשל, רגע, תן לי לפעול. וזה מה שכרגע מנסה הבייס לדחוף אותו, בוא נראה מה היה טראמפ, תיכנס, תתקוף, תעשה לביידן מה שעשית לאובמה, אבל האינטרסים הביטחוניים של מדינת ישראל הרבה יותר משמעותיים וחשובים מאשר כל מיני צייצנים בטוויטר שמצפים לראות את ראש הממשלה תוקף את הממשל.
הממשל החדש, כי בסופו של דבר הסכנה הביטחונית היא אורבת למדינת ישראל ולא לארצות הברית. אני גם לא חושבת שביידן יהיה גרוע לישראל כמו טראמפ, כמו אובמה. אנחנו עדיין לא יודעים את זה, אבל מה שכבר אפשר לומר כרגע זה שיש לנו החלטה אנטי-ישראלית, למעשה שנייה אחרי החלטות שנוגעות לגבי מעמדה של הרשות הפלסטינית באינטראקציה מול וושינגטון, ואנחנו רואים את ראש הממשלה שותק. עכשיו, אחרי 4 שנות טראמפ, יש מקום להניח לצפות שאולי המעמד המדיני של מדינת ישראל בוושינגטון יעלה באופן שיאפשר לראש הממשלה להתבטא ולהביע את מורת רוחם של אזרחי ישראל מהפעולה הזאת. עכשיו, הדברים צריכים להיאמר בזהירות, זה לא שחור ולבן, יש שפה דיפלומטית שבה אפשר להעביר את הביקורת הנכונה גם עבור הנשיא ביידן, שהוא כן. בוודאי פחות עוין לישראל מאשר אובמה, אבל השתיקה הזאת, היא שתיקה מטרידה ומדאיגה. כן, וכמו שאמרתי, כמה שאנחנו נתגעגע לממשל טראמפ, בואו נעבור לעניין הבא. הגענו לכאן לבית המשפט המחוזי בחיפה, לדיון בעתירה בנוגע לפתיחת נחל האסי לרשות הציבור כולו. תנועת ש"ס שחרתה על דגלה את הצדק החלוקתי ואת מה שמגיע לציבור, שהציבור יוכל ליהנות ממנו במאבקים רבים נוספים בכל רחבי הארץ, גם במקרה הזה בעזרת השם, תאפשר לציבור לחזור וליהנות ממשאבי הטבע ששייכים לו, בשם השם נעשה ונצליח. תודה רבה. כן, בית המשפט המחוזי בחיפה דן היום בעתירתו של חבר הכנסת משה ארבל ומפלגת ש"ס להורות לקיבוץ ניר דוד לפתוח את דרכי הגישה לנחל האסי שבשטחו. אומר חבר הכנסת ארבל, תנועת ש"ס שחרתה על דגלה את הצדק החלוקתי תעשה הכל כדי שיתאפשר לציבור ליהנות ממשאבי הטבע ששייכים לו. אז אני רוצה לשאול אותך, איציק, האם באמת מדובר בשוד קרקעות ומשאבי טבע? א', אני מודה שאני מאוד מאוד אוהב את חבר הכנסת משה ארבל ואת פועלו. אני חושב שהוא אחד ממשרתי הציבור שמייצגים את האינטרסים של, לא רק של הבוחרים שלהם, אלא של הציבור בכלל, ואני כל פעם שמח על העבודה שלו שאני נחשף אליה. אבל אני, סביב הנושא של אסי, אני חושב שפשוט העתירה הזאת הגיעה במועד לא טוב. ברגע שקר בחוץ, זה פחות מעניין את הציבור, אם אפשר להיכנס לנחל או לא, זה קצת מים צוננים לנפש היפה, אבל כרגע פשוט קר, אז אנשים מסתגרים מול המסכים בבית והם פחות מתעניינים סביב מה שקורה שם. לגופו של עניין, אני חושב שמבחינה משפטית זה יכול ללכת לכאן או לכאן, מבחינה מהותית העתירה זו לא מוצדקת. נחל האסי בתצורה הנוכחית שלו הוא לא משאב טבע, הוא מעשה מלאכותי שנוצר על ידי בני אדם כחלק מייבוש הביצות באותו מקום. הקיבוץ קנה בצורה לגיטימית את השליטה בחלק המסוים הזה של הנחל, ששוב צריך להדגיש כמה יפה וכמה טבעי שזה נראה, זה לא הטבע. כולנו מכירים את גן השלושה הסכנה, זה לא הטבע. גן השלושה הפארק הזה מוצב על ידי אדריכל, הוא מעשה ידי אדם. ובסופו של דבר, העתירה הזו, החוק של, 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 של סמך אותו חוק מוגשת העתירה, הוא חוק שהוא שגוי מבחינה נורמטיבית. נכון, המים שזורמים שם באופן טבעי הם נחלת הכלל, אבל המבנה שבו הם נמצאים, הנחל הזה, הוא מלאכותי, הוא מעשה ידי אדם, ואם העתירה הזאת תתקבל, המסר הוא שאין הצדקה להשקיע כסף בטיפוח הטבע כדי לגבות כרטיסים בסופו של דבר, וכולנו נפסיד. זה לא שטח ציבורי. לא סתם זה פחות מגיע. צריך להגיד, תקדימית, נכון? זו לא תהיה פסיקה תקדימית, יש פסיקות שעסקו בסגירת גישה למקומות אחרים, יש פסק דין מפורסם על קיבוץ עין הנציב, ועין יהודה שנמצא בשטחו והגישה אליו נאסרה, ואז נפתחה רק בהוראת בית המשפט, אבל שם מדובר באמת במשאב טבע, במעיין טבעי לחלוטין, ולא במעשה ידי אדם, כמו במקרה של נחל האסי. אוקיי, זיו מאור, איציק אלרוב, תודה רבה לכם. תודה רבה, ערב נעים. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות אחרונה, מיד אחרי העניינים החתונות המרגשות של עולי בני המנשה, גם עם תחזית מזג האוויר להמשך השבוע, כבר חוזרים. חזרנו, 11 זוגות משבט בני המנשה שעלו לאחרונה לישראל מהודו נישאו בשבוע שעבר במרכז הקליטה של ארגון שבי ישראל לראשונה בטקס יהודי תחת חופה כדת משה בישראל לאחר שהשלימו את תהליך הגיור באישור הרבנות הראשית לישראל. אנחנו רוצים לומר עכשיו שלום וערב טוב לתפארת ויונתן סינגסון. הלו, גוד איבנינג. הלו, גוד איבנינג. שלום, שלום. First of all, mazal tov. How do you feel after the wedding? Toda rava. We feel blessed. We are really ecstatic. כן, שאלתי אותם איך הם מרגישים אחרי החתונה, והם אומרים שהם מרגישים טוב, הם מאוד מתרגשים. 11 weddings in one day. How does that work? Well, we keep it very brief, but still then everything was more than we expected and more than
everything we hope for, but it was beautiful. It was really out of this world, to be frank, mm-hmm. for us. I mean, it was beautiful. Yes, let me just translate you for one second. שאלתי אותם 11 חתונות ביום אחד, איך זה עובד? אז הם אמרו, עשינו את זה מאוד מהר, אבל זה היה מאוד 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 מרגש. Can you tell me a little bit about the ceremony and how did you do it during this corona time? Exactly. It's a miracle. I mean, during this corona, making the Aliyah, and not only that, having our Khatun out here again. So we strictly use all the rules and regulations, the laws. So we wore, as you can see, we wore the mask, even the Khatan and Kala, and mm-hmm. all the people, we made a distance for all the precaution. We took all the precaution. Mm-hmm. And then, it was made possible. only because of that. Mm-hmm. כן, שאלתי את יונתן ותפארת איך בעצם נראית החתונה תחת מגבלות הקורונה, והוא אמר שכמו שאתם יכולים לראות, היינו עם מסכות בהתאם להנחיות, גם עשינו עלייה בתקופה הזו. So can you tell me, when did you make aliyah to Israel? We arrived on the 15th of December from Delhi. Yes. Amazing. And why did you decide to come particularly now with the COVID-19 and all? Everything must have been more complex. Exactly. Everything, it was complex, but I mean, like we, the Binyamin and Ashi making Aliyah during this pandemic is nothing less than the splitting of the sea. Like, it's a miracle. And then it's not like we decided it. It's like HaKadosh Baruch Hu, our creator, he decided it that we should. It is the time for us to come, so it happened on this time and this year of the year. כן, שאלתי את יונתן ותפארת מתי הם עשו עלייה ולמה הם החליטו דווקא עכשיו, אם זה לא היה יותר מורכב בתקופה הזו של הקורונה, ואומר יונתן, עשינו עלייה ב-15 בדצמבר, זה בהחלט היה יותר מורכב בתקופה הזו של הקורונה, אבל הוא אומר, זה בזכות הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא החליט שזה הזמן שלנו לעשות עלייה ולבוא לכאן לישראל. So tell me a little bit about your new life here in Israel. Where do you live? What do you do? What do you plan to do now? In Israel? Well, right now there's nothing as much. I mean, it's a new place, it's a new life. So, but I would love to study Torah in the future and of course, work for a living. And last but not the least, serve the country as much as I can or as the best way I can. And right now we are living in Netanya, in Nordia. And then it's beautiful. It's a beautiful place, and near the sea, it's a very, very beautiful place. Yeah. אז שאלתי באמת את יונתן מתפארת מה הם מתכננים לעשות כאן בארץ ואיפה הם גרים, אז הוא סיפר שהם גרים בנתניה, בשכונת נורדיה, ליד הים, מקום יפהפה. הוא אומר שהוא רוצה ללמוד כאן תורה והוא רוצה לשרת את ישראל. So when you're mentioning serving Israel, can you elaborate? Can you tell me a little bit about your plans? Frankly, I don't have anything of a plan right now, but whatever the government gives me or whatever I can do, I would love to do it with my heart and serve my country as in not militarily right now. I mean, like, I'm overage, as you can see. and every work I do, like, I'll give my spirit, my soul, and I'll really do for the country. Yes. כן, אז שאלתי באמת את יונתן מה זה אומר לשרת את ישראל ומה הוא רוצה לעשות, אז הוא אמר שכמובן להתגייס לצבא הוא כבר לא יכול, הוא עבר את הגיל, אבל הוא כן ישמח לכל מה שהמדינה תיתן לו, לכל תחום, לכל עבודה שהוא ימצא בהיבט הזה, והוא יוכל לשרת את ישראל. תפארת and יונתן סינגנסון, ברוכים הבאים, best of luck, thank you so much and מזל טוב. Thank you. תודה רבה. תודה רבה. Thank you for having us. מקסים, פשוט מקסים. אז הערב ב-10:30, עדן הראל מארחת את עידן יניב, והנה קטע מתוך התוכנית.
הערב יתארח אצלי דן יני ויספר קצת על התקופה הקשה שעבר, על הקרבה לאמונה והסינגל החדש, צפו בקטע קטן מתוך הרעיון המלא שישודר הערב ב-10:30. חזרת לגור עם סבתא וסבא שלי, וואו. שגרים באותו בניין, איתנו, עם ההורי. חושב שרק אחרי השנה הזאת הבנתי שכל כך הייתי צריך את זה. כן? בשביל הנפש, כי הייתי באיזשהו... הרגשתי כאילו איזשהו אולי איזה אולימפוס ואיזשהו משהו כאילו... היית צריך את הפשטות. הייתי חייב, וואו, זה כאילו... פשטות, סבא סבתא. שם לי את הרגליים על הקרקע. את הקוסקפט הזה, את ההרגלים. לקום איתם ב6:30 בבוקר. כן. הליכות, שעה, כאילו, עם סבא שלי זכרונו לברכה, זה היה כאילו, וואו. הוא נפטר? כן. זה היה כאילו, אני... זה היה אז, ו... מתנה. מה זה מתנה? אחר כך הבנתי שזה כאילו הדבר הכי טוב שאולי קרה לי בחיים. כאילו, באמת, אני לא מגזים. אני לא מגזים. כי זה הזכיר לך... כי זה שיעור. זה שיעור. כן, מקסים, יופי, יופי. זה שיעור בבית, זה שיעור ב... בלהבין מה חשוב באמת. נכון. איך שכחנו כולנו בתוך הזה? בתוך המרוץ. גם אני ברשותך. כן, אז היא בוכה והוא בוכה, יש לה מה לחכות. זהו, אנחנו סיימנו, תודה רבה לכם שצפיתם.